נעשה סדר. חוץ מהצילומים הקרובים, מאור קיבל הצעה חדשה לקמפיין להלבשה תחתונה. אוקיי, אז כבר אני אומרת שאני לא מוכנה. למה, למה? לא מוכנה. למה? אל תתחילו, אני מוכנה. לא, מתחילים כלום. זה לא נוח לי לראות את בעלי מצטלם עם בחורות עם בגדים, אז בטוח לא יהיה בהלבשה תחתונה. הוא רוצה לעשות הלבשה תחתונה, שיצטלם לבד. אין בעיה, מפרגנת. מה ההבדל? לא מתאים לי שהוא יהיה חצי ערום עם חצי ערומה. מה, איך עשה יותר? מה, לא הבנתי. לא, אז אני אהיה מקדימה, אמרתי לך, לא מאחורה. מה? את יודעת מה, הוא יהיה בפרונט והתחבק אותו, מה? לא מוכנה, נקודה. אתה תסכים שאני אהיה בהלבשה תחתונה? אמרתי לך, אם הוא יהיה מקדימה. מאמי, דיברנו על תקופה של פרסומות. אנחנו בשנת פרסומות. זרום את זה. גוד לק. חייבי סרט. בוא נע, תקשיב, אנחנו כבר דיברנו על זה. תגיד לי, איזה דיברנו? נראה לך שאני אסכים לדבר כזה, מה דיברנו? מה יש בזה? עוד הפעם אנחנו... טוב, אז בין, דבר בבית. תקשיבי, יהיו קמפיינים שיהיו גם נשיקות, מה? אני התחתנתי עם כדורגלן, לא התחתנתי עם... מה מעט? התחתנתי עם מאור. הוא כדורגלן, הוא דוגמן. הוא שף, הוא... שף. כן, שחיין. הוא תחתונאי. הוא הכל. אני הכל, הכל בו.